מה זה? לא, מה עשיתי? מה זה? מי מלא? אוי אוי אוי. נראה לי יש לך עבודה חדשה. שלום, אנחנו מפה בעם ביחידה 8200 באתרי אינטרנט בדגש על רשתות חברתיות כגון מחושבים בפייסבוק, נמצאת ישראלים. זה איפה, בסדר, אבל מה? תמונה שלי? תבדקי. יואו. חכי. זה תמונה. חכי. איזה תמונות שם בפייסבוק? אין לי פייסבוק. כן, בטח. יש חברים? ואולי מה שמושי שלך. שנייה. שעות חיילים הועברו לקב"ט היחידה. מלא, די, נו. את בטוחה שאין לך תמונות עם מיכאל או עם נוחר? ביוש. זה, מה זה? שימי את המצגת, לא. מלא, אל תלכי. גלילות 03 את לא קשורה. אולי כתבת משהו. תחדאית קשר, משהו כתב. לא כתבתי כלום. אני בכלל משם לא מתעסקת באינטרנט. אני רואה להופיע פה כאילו. משה. משה יש לו פייסבוק, משה זה לא פייסבוק. מה, קב"ט היחידה. אני מקווה שחנו, אני חושב שחנו לא יותר מזה. לא עושה, אבל לא אין לי כלום. בסדר. שימלא. מה כבר יהיה, נו? אם אין פה כלום. בסדר, מה, אנשים עברו 70 יום בכלא, זה בסדר. הנה, כאלה אנשים. זה מה? זה שלנו. זה משה ישעיהו, זה הבן זונה שפעם. זה שחר. בסוף אני עושה את זה עם מה שזה. אם זה התמונה של משה אני קוראת. יואו! רגע. גבי הולכים גם לסלוח את זה כלל הכיתה. אוי. מה הטלפון של משה? די, נו, איזה לחץ. מה לא? מה הבעיה? התמונה עוד שהיית בעבירת בעם. בעבירת בעם, מה אכפת לי מהתמונה עכשיו? לא! די, נו, הנה, זה לא מצחיק אותי. אני קוראת אותו. שתתקשר לחנון, תשאל מה קורה, או שתתקשר למשה, נהיה. טוב, כן טוב. אני הורגת אותו. קשה על זה, מה, אני יודע, תתקשר לחנון, הוא אמר, לא יודע. מה אני אגיד, שמשה זה בתמונה כן, הזאת? אני לא פותח ממש. יואו! לא. היום זה ראש שישי. מה אני צריכה לך את זה עכשיו? ואני הורגת אותו. טוב. קשה עליו. קיצר. סבבה, כן. שומע, אני אחזור אליך. לא יודע, הוא לחנון. סבבה? אז נראה אותו. למי את מתקשרת? למשה. אני הורגת אותו. מה, הוא לא עונה? מה אני אעשה? לא יודע, דברים חנון עם אבא שלה. אני יודע מה תעשי. אז תתקשי. לא, שנייה. לדעתי אתה סיגר. קשה לחנון. הנה, בוא מאמין. די, נו! בסדר, זה פעם אחרונה שאנחנו רואים אותה. די, זה לא מצחיק אותי, באמת זה לא מצחיק אותי. בסדר, פה תהי שלב, מה? אני אתן לך סטירה, אני נשבעת לך, אל תעצבן אותי עכשיו. די כבר! אני ארביץ לך, אני נשבעת לך. טוב, תביא כמעמד, נשאר ממש קצת. רגע, איך קוראים לזה? חכי. מה אחד באפריל? די! אתם לא... מה זה? די! אני חרב אתכם! די! איזה קריפיות! אוי, זה כזה חמדה ככה.
שונים?